למה? לקח הרבה זמן. זה יכול להיות שיש הרבה שמנסות להיכנס תוך כדי. יכול להיות. אמ, יש הקלטה. אוקיי. אה, יפה. טוב, אז אני רגע אציג את עצמי. אני עינת חלפון, אני מתאגיד מים, זה בעצם התאגיד שאמון על כל הנושא של איסוף ומחזור הפסולת האלקטרונית ברשות שלכם. בשונה מהכשרות אחרות, אנחנו פה בעצם, אנחנו מיקס של גננות מכ-20 רשויות. בואו אני אציג לכם. אנחנו בעצם פה חלק ממבצע ארצי של מאירים את הסביבה, בשילוב בתי ספר וגני ילדים. אה, רק רגע, אוקיי. אוי, אז אני אקריא ככה ואני מקווה שלא שכחתי אף רשות. אז יש לנו פה גננות מכפר סבא, מירושלים, מזכרת בתיה, מראשון לציון, מטירת הכרמל, מגבעת שמואל, מהרצליה, אשדוד, עזור, מיהוד מונסון, אור יהודה, כפר יונה, מחבל אילות, ממודיעין, מכבים רעות, מלב השרון, מנהריה, משוהם ומנס ציונה. זה בעצם הרשויות שמשתתפות במבצע הזה. יש רשויות נוספות שגם משתתפות לא בגני הילדים טירת אבל כרמל. באפיקים אחרים. טירת כרמל זה? ושמואל. טירת כרמל. וטירת כרמל, נכון, אני דילגתי בהקראה, אבל הלוגו נמצא. ממש כאילו ישבתי על זה ואמרתי לא לשכוח אף רשות. אז חגית, אם את פה, סליחה, שכחתי להגיד טירת הכרמל. אצלכם יש את חגית המהממת, מהאשת קשר שלנו. אז בעצם אנחנו פה במבצע ארצי לאיסוף סוללות, ככה לקראת חנוכה, קצת להתעסק בתוכן אחר וקצת להאיר את הסביבה. לכל המבצע הזה יהיה גם פרסומים ברמה ארצית וגם ברמה המקומית ברשויות. אם קצת תסתכלו, אני מניחה שברוב הרשויות כבר יש בשילוט החוצות, לא בהכרח ספציפי על הפעילות בגני הילדים, אבל על כל הנושא הזה של איסוף סוללות ושל פסולת אלקטרונית, ולקראת חנוכה אפילו יהיה קצת יותר. מטרת המפגש הזה היום זה בעצם קצת להסביר על הפעילות. אתם קיבלתם, רובכם לדעתי כבר קיבלתם את החומרי ההסברה אליכם לגנים. מי שלא קיבל, אז יש פה את כרמית, היא הרכזת שלי, היא גם ביחד איתי, אנחנו בעצם, אנחנו מלוות אתכם בכל הפעילות הזאת. אז אם יש בעיה, אם לא הגיע משהו, עוד שאלות לאורך הדרך, אז אנחנו זמינות בשבילכם בקבוצות וגם בפרטי. את רוצה להוסיף עוד משהו, כרמית? דרך אגב, להציג את עצמך קצת? תמיד זה כאילו... אני שנייה פה מאשרת כניסות, נעים מאוד. כן. אני שמחה להיות פה ביחד עם עינת. אני חושבת שבאמת הנושא הזה חשוב, ובמיוחד מהגיל הצעיר, ובשבילנו זה שליחות, ושיהיה בהצלחה. יש לי שאלה, אתם כבר אמרתם מה הבאתם בתוך השקית? אנחנו כבר נגיע לזה. אוקיי, יופי, תודה. אוקיי? אז רק, אז מי שנכנסה עכשיו, קצת סיפרתי, זה מבצע ארצי, יש פה מיקס של כל מיני גננות מכ-18 רשויות ברחבי הארץ. זה מבצע ארצי שיגובה גם בתקשורת הארצית וגם בתקשורת המקומית. ובעצם מטרת המפגש הזה זה טיפה לספר לכם קצת יותר על פסולת אלקטרונית. אם יעלו שאלות בגן, סביר להניח שקצת יעלו שאלות בשביל שתוכלו לתת את המענה לילדים, וגם להסביר על הפעילות. זו פעילות מאוד קלילה וכיפית. הכל קיבלתם גם בחומרי ההסברה וגם תקבלו מאיתנו הקלטה של המפגש הזה ואת כל החומרים גם במייל. בכל שאלה אני וכרמית זמינות עבורכם במידה ויהיו עוד בהמשך. יש פה סרטון קצר על כל הנושא של פסולת אלקטרונית והתאגיד. אני אמשיך, אני אדלג עליו, אנחנו נשלח לכם אותו בקבוצות, מי שתרצה לראות. בגדול, רק אני אספר שאני מתאגיד מים, אנחנו גוף יישום מטעם המשרד להגנת הסביבה, ואנחנו אמונים על הנושא של איסוף ומחזור הפסולת האלקטרונית ברשות שלכם, בכל אחת מהרשויות שבעצם עכשיו אתם מייצגות.
אנחנו, ואנחנו, אני חושבת שאנחנו נקן לכם את הסרטון, ושם ככה אנחנו מעמיקים על התהליך, והיבואנים והמשווקים, איך הם נכנסים בפנים, זה פחות רלוונטי כרגע לנו. אבל מה שכן חשוב לי להסביר זה מה זה בעצם הפסולת האלקטרונית, כי פסולת האלקטרונית זה לא רק הסוללות, שהמבצע האיסוף שלנו באמת הוא מתמקד בזרם הזה, אבל פסולת אלקטרונית זה בעצם כל מוצר שפועל על חשמל או על סוללות. זה יכול להיות מוצרי התקשורת, הטלפונים הניידים לדוגמה, זה יכול להיות המוצרים שמשפיעים על הטמפרטורה שלנו, המזגנים, המאווררים, תאורה, הכלי רכב שלנו החשמליים, אם זה האופניים החשמליים או הרכבים החשמליים, שבעצם המטרה שלשמה בעצם אנחנו יצרנו את המוצרים האלה זה בשביל להגדיל את איכות החיים שלנו, ובאמת כשאנחנו משתמשים בהם אף אחד היום לא יכול לדמיין איך אנחנו מעבירים את הקיץ בלי מזגן, או איך אנחנו מתנהלים היום, או בכלל איך אנחנו עושים את המפגש הזה עכשיו שכל אחד באמצע היום שלו בלי הטלפון או המחשב הנייד שלנו. אך הבעיה בפסולת הזאת היא שהפסולת הזאת היא בסוף הדרך, כשהמוצר כבר לא שמיש, כשאנחנו לא משתמשים בו, אם הוא לא מגיע לפתרון קצה סביבתי, זה זרם הפסולת הביתית הכי מזהם שיש. בתוך המוצרים האלה בעצם יש חומרים שאחראים לזיהום סביבתי מאוד מאוד נרחב. אז מה הבעיה בעצם של הפסולת? אנחנו רוכשים מוצר אלקטרוני, אם אנחנו לא מעבירים אותו בעצם למכלי האיסוף למחזור, אז משליכים אותו לפח השכונתי. בפח השכונתי יש את משאית הזבל שמגיעה ולאסוף, היא שופכת את הכל פנימה במרוכז, משם זה עובר לתחנת המעבר. בתחנת המעבר זה כמו להפריד מחט מערימת שחת, בלתי אפשרי להפריד את הסוללות, את האוזניות, מתוך שאר הפסולת, ולכן הכל מוטמן ביחד באדמה. וזה עצוב מאוד. בסך הכל הפסולת הזאת היא רק 3% מהפסולת הביתית שלנו ברמה משקלית, אבל היא 70% מגורמי הזיהום, ושוב, זה כמו שאמרתי לפני, זה בגלל החומרים שיש באותה הפסולת. יש כספית, יש מעכבי בעירה, זה כל מיני חומרים שכשהם מגיעים אל המים שלנו, או חלילה נשרפים, הם פוגעים בסביבה, ובסוף זה בבריאות ואיכות החיים שלנו. ובגלל זה בפסולת הזאת אנחנו צריכים לטפל טיפה אחרת. הפתרון הראשון שאנחנו תמיד מדברים עליו, אני מניחה שאתם מכירות בכל תוכנית סביבתית שמתעסקת בפסולת, זה הפחתה. הפחתה זה בעצם למנוע בעצם את הרכישה של מוצרים כשאנחנו לא זקוקים להם. אז אם זה משהו שהוא קטן ומיותר, כמו הפנסים של הכל בשקל שמתקלקלים, כמה דקות אחרי שרכשנו אותם, אז אפשר אולי לוותר על זה, לא חייבים לרכוש. אם כבר יש לנו כזה, איזשהו טלפון ויצא עכשיו איזושהי מהדורה חדשה בצבע אחר, אפשר לחכות קצת עד שהטלפון כבר לא יהיה תקין, ורק לאחר מכן להחליף את הטלפון, או לתת בירושה למישהו שצריך, ולקנות קצת יותר איכותי ועם אחריות, שבעצם אם הוא מתקלקל נוכל לתקן, ובשביל שהחיים של המוצר יהיו יותר ארוכים. הפתרון השני שבעצם בזה אנחנו עוסקים בפעילות שלנו זה מחזור. אני קצת אפרט לכם על אפשרויות המחזור, לא בכל הרשויות יש בעצם את כל ההסדרים. באתר שלנו שאנחנו ממש אנחנו בשבוע הבא בלי נדר אנחנו מעלים את האתר החדש, אז יהיה את המנגנון, תוכלו לבחור לפי, אתם בוחרים איזה מוצר אתם רוצים למחזר, את הכתובת, והוא ייתן לכם את ההסדרים המתאימים שקרובים אליכם בשביל למחזר את אותו סוג מוצר. אז בעצם, אם אנחנו מדברים על מוצרים גדולים, כמו מקרר שאתם רואים פה את השליחים אוספים, אז כשאנחנו רוכשים את המוצר החדש, השליח מחויב לאסוף את הישן ללא עלות. לא כולם מכירים את זה, זה מוגדר במסגרת החוק, בישראל זה עובד מצוין, אנחנו אפילו מתקדמים באירופה באפשרות הזאת של הטייקבק, זה השם המקצועי של זה, אז חשוב להכיר, זה ללא עלות, אם רכשתם משהו חדש, אם אתם מנתקים את הישן מהחשמל והוא מוכן לפינוי, השליח אוסף אותו ללא עלות.
בחלק מהרשויות, בכל אחד זה בתדירות אחרת, יש איסוף מהמדרכות של הבתים, זה עוד הסדר גם לפסולת גדולה. מעבר לזה יש לנו את המרכזי ומוקדי איסוף שהם פזורים ברחבי הרשות שלכם. באתר העירוני ובאתר שלנו אתם יכולים לראות את הכתובות ואת הפעילות שלנו של סביבון המחזור, שתכף אנחנו נדבר עליה. אז מה בעצם קורה אחרי שאנחנו אוספים את אותה הפסולת למחזור? אנחנו מעבירים אותם אל מפעלי הפירוק והמיון. במפעלי הפירוק והמיון בישראל בדרך כלל גם מועסקים אנשים בעלי מוגבלויות, שבעצם הם מפרידים את סוגי הפסולת לפי הסוג, הזרם שלהם. הסוללות הולך למפעלי מיון לסוללות, כמו שאתם רואים פה בתמונה, מאמנים אותם לפי סוגים ומשם למפעלי המחזור. במקרה של סוללות אין מפעלי מחזור בארץ, ולכן זה עובר לאירופה, למפעלים ששם זה עובר התכה וממש חוזר לחומר גלם לייצור מחדש. במקרה לדוגמה של מוצרי קירור, של מקררים ומזגנים, יש לנו מפעל חדש שהוקם בערך לפני 2 בשדרות, מפעל מאוד מתקדם, ששם בעצם עושים את כל התהליך של המחזור של מוצרי הקירור. מוצרי מחשב ו-IP, גם יש מפעל בארץ באורנית ששם עושים את התהליך של המחזור, ככה שבשונה מפסולות אחרות, הנושא של פסולת אלקטרונית, גם יש לא מעט פתרונות קצה בארץ, וגם החומר גלם שבעצם אנחנו מפיקים מתוך אותה פסולת, זה חומר גלם איכותי, זה לא כמו שקית אשפה, שבסוף החומר גלם זה חומר נחות, שגם אם אנחנו מחזירים אותו למצב של חומר גלם, אנחנו מוגבלים במה שאנחנו יכולים לייצר ממנו, וגם כמות הפעמים שניתן למחזר. בפסולת אלקטרונית יש זהב, יש אלומיניום, יש מתכות אצילות, זה חומרים שהם גם משאבים מתכלים בטבע, זאת אומרת אנחנו משתמשים בהם בקצב הרבה יותר מהיר ממה שהם מתחדשים באופן טבעי, וגם בעצם אפשר לעשות בהם באמת תהליך של מחזור וייצור מחדש, ולכן זה ווין ווין להעביר אותם לפתרון של המחזור. בזה ככה סיימתי את הסקירה הכללית על כל הנושא הזה של הפסולת אלקטרונית, מחזור, איזה הסדרים יש בארץ וכן הלאה, ואני שנייה אני אפנה לשאלות אם יש על זה עוד שאלות, ואז בעצם אנחנו נדבר על הפעילות אצלכם בגנים. אם יש שאלות אפשר, וגם אפשר בסוף במרוכז. מצוין. אוקיי, אז אנחנו בפעילות בשם סביבון המחזור, פעילות לגני ילדים. החומרי ההסברה שקיבלתם לגנים זה כ5 חלליות לכל גן, וגנים של חינוך מיוחד, בחלקם שזה כמות ילדים מאוד קטנה, אז אנחנו שלחנו 3 חלליות. סביבונים. שקיות איסוף סוללות לכל ילד, זה לפי מספר הילדים. ברוב הגנים יש גם קצת רזרבות, שיהיה גם לצוות. וחוברת לגננת, שבעצם מכילה תמלול של כל מה שאנחנו מדברים עכשיו, ומעבר לזה יש שם בכריכה ובגב את האלמנטים לסיפור הפעיל, למפגש תוכן. אפשר לחתוך את זה, לגזור, אפשר לניילן את זה ולהשתמש בזה. מי שהאלמנטים קטנים מדי בשבילה בחוברת, גם יש, אנחנו נעביר לכם לינק של קובץ להדפסה, ואז הם שם, אז גם האלמנטים הם יותר גדולים, תכף תראו תמונה, דוגמה לגן שעשה. אז זה החוברת לגננת. מאוד חשוב לנו שתשתפו אותנו באיך שהפעילות עוברת, בתיעוד של התמונות, גם בשביל בעצם ללמוד ממכן. האני מאמין שלנו זה שבסוף הצוות החינוכי שקיים ומעביר את התוכניות, הוא יודע הכי טוב ומכיר הכי טוב את הקהילה שלו, את הילדים, ומכל אחד מכן אנחנו כן יכולים ללמוד בעצם איך לשפר את התוכנית, איך להעביר את זה יותר טוב, וגם קצת יותר על הקהילה
על ה-DNA שלה בכל רשות, כי זה משתנה מרשות לרשות, איך שהפעילויות עוברות והמבנה של הקהילה, וזה חשוב לנו מאוד להעמיק בזה. מי שלא מעוניינת, אם אתם רוצות להעלות תמונות ואין אישור פרסום, תציינו, זה לא ילך לשום יח"צ. בכל מקרה, גם אם אתם כותבות שזה מאושר, זה גם אם אתם כותבות שהתמונות הן מאושרות לפרסום, אנחנו נוודא איתכם, אנחנו מכירות את הרגישות של הנושא הזה ואנחנו מקפידות עליו מאוד. אבל כן חשוב לנו לראות איך הפעילות עוברת. אז הפעילות מתחילה בעצם במפגש של סיפור פעיל. יש לכם את האלמנטים בחוברת שהבאנו לכם, וגם אנחנו מעבירים לכם את מודפס. אתם יכולים לראות בתמונה למעלה, בעצם הגננת נתנה לכל ילד להיות חלק בסיפור, בתמונה למטה ממש נתנה להם כמו להתנסות. תכף אני אקריא את הסיפור. אני לא יודעת אם קיבלתי את זה לגן, את החוברת. כאילו קיבלתי 2 שקיות של המחזורית הזאת, וזהו. אז תסתכלי בפנים, יכול להיות שזה בין החלליות. אוקיי. בסדר? בכל מקרה אנחנו נעביר לכם את זה גם בקובץ דיגיטלי. את החוברת תקבלו את זה היום או מחר, תקבלו במייל את כל החומרים גם בדיגיטלי, אם יתפספס במקרה. אז אפשר להעביר את זה עם האלמנטים האלה, אפשר ממש לעשות את זה כסיפור פעיל, שכל ילד יתחפש לדמות שהוא מציג. השמיים זה הגבול. אז אני אקריא רגע את הסיפור שיכניס אתכם לתוך העולם הזה. הסיפור שלנו מתחיל במדען שחי בכוכב נפלא וירוק, מסביבו עצי פרי מלבלבים, נחלים שוצפים ופרחים מרהיבים. יום אחד הוא גילה תגלית מרעישה, האש והחשמל, דרך מופלאה להפקת אנרגיה אשר באמצעותה החל לייצר חומרים ומוצרים מדהימים. טלפונים, מזגנים, סוללות, מאווררים, הוא התאהב בהמצאות שלו וייצר מהן עוד יותר ויותר. לפעמים היו משמשות אותו לאותה מטרה ורק צבע ועיצב אותן בצורה שונה. ולעיתים המציא טכנולוגיות ומוצרים חדשים לחלוטין שהובילו אותו להישגים מדהימים. כך לאורך השנים המשיך להמציא ולאגור מוצרים ואת הישנים הותיר בפינת ביתו מושלכים. כאשר בתוך ביתו כבר לא נותר מקום, פינה מקום בחצר, אליו העביר את הפסולת האלקטרונית לה לא היה זקוק יותר. כאשר החצר התמלא, הוא חפר בור והטמין אותה באדמה. עד שיום אחד הסתכל סביבו בתדהמה. ערימות מוצרים ישנים, מוצרים קבורים באדמה, ריחות לא נעימים, מי נחלים מזוהמים ועצים ופרחים כמושים. די, הוא אמר, איזה מציאות אומללה, אני חייב להיות יותר טוב לסביבה. חשב על רעיון וגם מצא פתרון, סביבו לשיגור פסולת אלקטרונית למחזור. אז זה בעצם הסיפור, הוא ממחיש בעצם את התהליך שבעצם אנחנו עברנו באנושות, בכל הפיתוח של המוצרי אלקטרוניקה. בסופו של דבר אנחנו פיתחנו אותם בשביל לשפר את איכות החיים שלנו. לא הייתה לנו שום כוונה תחילה לגרום פה לזיהום או להרוס את כדור הארץ, ולכן אנחנו צריכים גם לקחת אחריות. האחריות שהוא לוקח זה בעצם, כשהוא מבין, כשזה באמת פוגע בסביבה, זה לשגר אותה למחזור. זהו, עכשיו בשלב השני מה שאנחנו עושים, אנחנו מחלקים את הילדים לקבוצות, ובעצם כל קבוצה מייצרת כזה סביבון מחזור. אפשר להשתמש בפעילות עצמה בחומרים בשימוש חוזר, אתם יכולים לראות לדוגמה בתמונה הגדולה השתמשו בכפתורים ודיסקים, פקקים של בקבוקים, תמונה אחרת בקפסולות כאלה של קפה. אפשר לעשות את הצבעונים גם לפי נושא, הרבה אנחנו רואים את זה לאחרונה, או נושא שעוסקים בו בגן, דברים שקשורים למדינה, שקשורים ליישוב, באמת השמיים הם הגבול, זה המקום של הגן בעצם לבטא את עצמו. הצבעונים גם בעצם יכולים לשמש אתכם אחרי זה לקישוט לקראת המסיבות לחנוכה, בעצם לספר על הפעילות שעשיתם בגן. אפשר גם לצרף אליהם, אפשר לייצר איזושהי פינת תוכן בגן, עם האלמנטים מהסיפור והחללית המקושטת. באמת אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, יש דוגמאות אצלנו באינסטגרם לפעילויות שעשו, ואני מניחה שלאורך הפעילות גם אנחנו נשתף קצת בדברים וחומרים שנקבל מהגנים.
שוב, אנחנו מאוד נשמח גם שאתם תשתפו אותנו בפעילות ובחלק הזה במיוחד. החללית עצמה קצת קשה להרכבה, צריך, אם אפשר להרכיב אותה או על גבי החללית, יש ממש כמו משחק מסלול כזה שמרכיבים, או יודעים איך של הסביבון, אני אסביר לכם איזה סיבה אני מבלבלת. הסביבון עצמו, הוא יכול, או שהוא עומד ישר הוא כמו חללית, בעצם משגרים למחזור, או שהוא עומד, שהוא אנכי, אז הוא נראה כמו סביבון. תלייה בגן. אז כמו שאמרתי, אפשר לתלות את זה, אפשר להציג את זה בתערוכה. אתם יכולים לראות שפה יש דוגמה לגן שעשה סביבון ענק, יש אפילו עוד גן שעשה ממש גדול, להשתמש בו להצגה, שאחרי זה הם המחיזו אותה בפעילות של חנוכה. אז זה קצת מהדוגמאות שיש לנו, על איך תולים את זה בגן. כחלק מהפעילות בעצם את החלק ההסברתי של התוכן עושים בגן באמצעות הסיפור והסביבונים של המחזור, ובעצם את החלק היישומי של האיסוף של הפסולת, במקרה הזה של איסוף סוללות, עושים בבתים ביחד עם ההורים. הסיבה היא בטיחותית, בגן ההמלצה הגורפת היא לא לעשות איסוף, מתוך חשש של בליעה או שיפגעו מהפסולת, ולכן בעצם אנחנו חילקנו לכם את השקיות לאיסוף סוללות. ההמלצה שלנו זה אחרי שסיימנו ליצור את הסביבוני מחזור, אז בעצם הם נתלים בגן או שהם בתערוכה, ואז בעצם איך אנחנו נעשה את האיסוף. הרי בסיפור של המדען הוא עשה את זה באמצעות הסביבון, הוא בעצם אסף לשם את כל המכשירים ושיגר את זה למחזור. אז בעצם הילדים כדאי לשים בתוך סביבון אחד את השקיות, להוציא להם את השקיות, יש גם מקום לכתוב את השם של הילד בגב השקית, ובעצם לחלק להם בשביל שיעשו את האיסוף בבית עם ההורים. תקבלו מאיתנו גם פלייר להורים, שממש מסביר על מה שעשינו בגן, ואיך מוצאים את המכל מחזור הקרוב לביתם. יש לנו אלפי נקודות ברחבי הארץ, יש נקודות עירוניות ונקודות שהן בעצם של המשווקים. בכל חנות שמוכרת צוללות, אז גם יש את המכלים לאיסוף הפסולת למחזור, זה גם חובת חוק של המשווקים קוראים לזה, של החנויות שמוכרות. אפשר שאלה? כן. אז למעשה הסביבונים, החלליות, נשארים ריקים בגן, זה רק סוג של תצוגה? הם חלק מהתהליך ההסברתי, אתם תראו, הם רותמים את הילדים מאוד לתהליך, גם בסיפור עצמו וגם בתהליך היצירה, ואז בעצם הם נשארים בגן לתצוגה, גם במסגרת הפעילות עצמה וגם במסגרת המסיבות של חנוכה. זה נותן איזושהי חשיפה לנושא הזה של העיסוק במחזור של פסולת אלקטרונית, ואת התהליך של האיסוף הם עושים בעצם בבתים. בבתים, ואז אנחנו נותנים להם אינפורמציה לגבי נקודות איסוף שהם יוכלו להעביר לשם את נכון, הרי בסופו של דבר המטרה שלנו זה גם להסביר להם על מה זה פסולת אלקטרונית ולמה חשוב למחזר, וגם להדריך אותם לחלק היישומי. כשאחרי זה בשוטף הם ידעו איך לעשות את התהליך של העברה של הפסולת למחזור, ולכן זה גם יותר נכון לעשות את זה בבית, כי בגן עצמו אין לנו את המכלי מחזור. בגנים שבהם כן המכלים הם קרובים לגן במרחק הליכה, אפשר לעשות הליכה בשביל ללכת עם הילדים ולראות את המתקן ולשתף אותם שיש מתקן שהוא קרוב לגן, כי זה באמת, זה יכול להיות כחלק מהמסלול בשגרה, זאת אומרת לפני הגן הולכים משליכים את הסוללות למחזור ובאים לגן, אבל בגנים שזה מרוחק אז הדרך הנכונה להטמיע את זה באמצעות הבית. אז פתאום אני לא, כאילו יש איזה רציונל שנעלם לי, למה להביא 5 חלליות לגן, 5 סביבונים?
כי בתהליך עצמו של היצירה זה פעילות בקבוצות, כשכל קבוצה בעצם עושים איתם את ההרכבה של הסביבון והקישוט שלו, שכולם בעצם לוקחים בזה חלק. עכשיו, אם יהיה רק סביבון אחד שמציגים להם בהצגה, בעצם אנחנו מאבדים את כל החיבור הרגשי לתהליך. אני מבינה, פשוט למה בעצם יש את הסביבון הזה בגן? כאילו, אפשר להציף את הנושא או לקשר אותו גם בדרכים אחרות. מה המשמעות של הסביבון או החללית הזו? זה אני גם איזשהו... מסכימה עם מה שאת אומרת, כי בעצם אם הילדים לא יכולים בעצם להביא את מה שהם מביאים מהבית ולשים את זה בתוך הסביבונים, ואז אתם אוספים את הסביבונים למחזור, אז בעצם אנחנו נשארות עם משהו שהוא בגן, אבל אין לו משמעות ברמת האיסוף. כי בגן אנחנו עושים סביבונים כי יש חנוכה, אנחנו לא באמת צריכים את הסביבונים בשביל המחזור. אז אני מבינה את הרעיון שזה באמת מאבד קצת מהאפקט, כי אני הייתי בטוחה שהילדים מביאים את הסביבונים, שמים אותם בסביבוני מחזור, ואז אתם אוספים את הסביבוני מחזור מהגן. גם אני חשבתי שיש צבירה ומעקב. כן, כמו שפעם עשינו עם הבקבוקים לפני כמה שנים. אז הנושא של הפסולת האלקטרונית, אז שנייה, אני אתן שתי נקודות. אחת, את הפעילות הזאת אנחנו עושים כבר קרוב ל8 שנים בבתי ספר, ובגנים כבר 2. הנושא של הסביבונים, של החלליות, הוא בעצם, זה כלי הסברתי שרותם אותם לנושא. אני באמת ממליצה לכם, אחרי פעילות אחת, זה יותר, אני חושבת שזה יהיה הרבה יותר ברור עד כמה זה מייצר הד בתוך הגן או בית הספר ורותם את הילדים. זה הכלי שבעזרתו בעצם אנחנו רותמים אותם לתוך הפעילות, ובאמצעות הפעילות של ההרכבה ושל היצירה, הם בעצם, הם מרגישים משויכים לתהליך הזה ולנושא הזה. זה משהו שכבר 8 שנים אנחנו עושים בצורה הזאת, ברשויות שכבר עשו פעילות אחת, אחרי פעילות אחת זה מאוד ברור בשביל מה צריך את הסביבונים האלה, אבל באמת זה הכלי עבודה שבעזרתו אנחנו רותמים אותם, הן מאוד גדולות ומרשימות, ובעצם על גביהם זה הכל השפה של הפסולת האלקטרונית. יש אפשרות שהם יביאו את הסוללות בתוך השקית שנתתם ונסגור את זה ככה, נהדק שאין אפשרות אפילו לפתוח, והם יכניסו את זה לתוך הסביבון הזה, וככה תהיה איזושהי משמעות שהם באמת ממלאים אותו. ואז אולי אפשר אחר כך לאחד הילדים ללכת להכניס את זה, או לכולם אם זה קרוב, אבל אני גם לא מוצאת, כמו שלילך אמרה, איזשהו טעם לשים שם סביבון שאם לא מביאים אליו משהו, ככה כשרואים שאחד מביא את זה, גם השני מתלהב ומביא גם, כי עושים מזה, אולי ניתן להם איזושהי מדבקה יפה שהם הביאו. כאילו לעודד אותם אני אגיד את זה בצורה כזאת. אנחנו כארגון, אסור לנו לבצע איסוף בגני הילדים. אם גננת מחליטה וולנטרית לעשות איסוף בגני הילדים ולהעביר את זה למכל מחזור, אני לא יודעת מה קורה בגן. אני לא יכולה להיכנס לגן ולפקח. אז בגן בו רוצים לבצע איסוף, אז זה באחריותם, אבל אני כארגון לא יכולה ביטוחית לבצע איסוף בגני הילדים. כמה זמן אתם מצפים שהסביבונים יהיו תלויים? לתקופה, לשבוע, לשבועיים, לסוף השנה? רק במהלך החנוכה. כן, כן, ברור. אוקיי, אז זה לא תוכנית לאורך השנה. לא, עכשיו זה תוכנית נקודתית, אנחנו ככה פועלים בכל הרשויות, וגם בבתי הספר אנחנו עושים אחת לשנה בדרך כלל את הפעילות החינוכית, בשביל בעצם להסביר על כל הנושא ולרענן את כל הנושא של איפה ממוקמים המרכזי איסוף והחשיבות, וזהו, ולאחר מכן זה ממשיך בשגרה. בבתי הספר באמת יש לי גם את המכלי איסוף, אז ככה הם בשגרה הם גם מעבירים את זה לתוך מכלי האיסוף בבתי הספר. שאני חושבת על זה גם, אנחנו אפילו נוסיף, זה בזכותכם עכשיו, עלה לי איזה רעיון, הרבה פעמים אז כן נשכים בבתי ספר, ואז אפשר כן
השקית היא תעבור עם האח לבית הספר, זה גם אופציה יפה, זה מערב את כל המשפחה. אני ארשום לכם את זה כהערה, נוסיף את זה. אז בעצם אתם רוצים שנקשט בקבוצות את הסביבונים, נתלה אותם, אבל נותנים הביתה את השקית, וכל ילד אחראי עם השקית שלו לשים את זה במרכז האיסוף, נכון מאוד. במרכז האיסוף, כן? נכון. אוקיי, בסדר. יש לי עוד שאלה, אם הסביבון או החללית, בעצם אפשר להפוך אותו גם וגם, למה אנחנו צריכות לעשות 5 קבוצות, את אותו הסביבון עכשיו מהר מהר בחנוכה, ולא לפרוס את זה על כל השנה ולהפוך אותו באמת לחללית? נגיד סביבון עכשיו אני אעשה בקבוצה לפני חנוכה, ואני אמשיך את הנושא כדי שזה באמת יתאמה עם חללית ולא סביבון, במהלך השנה עד סוף השנה, ואז בעצם אני נותנת לזה עוד קצת מקום להתאמה באמת, ומי שלא יעשה את זה עכשיו, ויקח לו יותר זמן, גם במשפחה, עד שהדברים מתחילים להתאמה, ולהתחיל להיכנס לתוך תהליך של איסוף, ובאמת להתייחס לזה, זה רק אחרי הרבה זמן שבאמת אנחנו מכניסים את זה למוח של ההורים, כי לילדים אולי ישתפו פעולה, אבל ההורים צריכים להיות בתמונה, כי זה סוללות, זה לא כן. כמו פריטים אחרים נגיד. אני חושבת שזה רעיון מבורך. ואז אני לא... התחלתי מזה שבכל גן יש את הגננת ואת ה-DNA של הגן, ובשמחה אפשר להפוך את זה לתהליך שנתי ולשלב את זה גם עם עוד נושאים. אני שמתעסקים פשוט מצטערת בחומרים, שהמצלמה שלי סגורה, כי יש לי תקלה במסך, אבל אני למשל, יש לי, הגן הנושא שלי השנתי הוא חלל. אז מדהים, אז זה יושב לך בול, כן. בדיוק, זה סוגר לי את הפינה לאורך השנה במשך האיסוף. השאלה אם זה אפשרי, אני אשמח במקום להריץ בחנוכה את כל הסביבונים. כאילו לדעתי זה גם מיותר, חבל. עדיף להטמיע את זה בגן בשלבים. אז גם התחלתי מזה, אני פה נותנת את המלצותיי, אבל בסופו של דבר אתם אלה שנמצאות בגן, לדוגמה אצלכם זה הנושא השנתי זה חלל, אז באמת את יכולה להרחיב את זה, גם יש נושא שכזה פסולת בחלל, יש לך המון מקומות שאת יכולה ככה להרחיב את זה וכל פעם לגעת בחללית מחזור ובפסולת האלקטרונית מכיוון אחר, זה יושב לך ממש ממש טוב בשנה הזאת, ולכן איך שאת תבחרי ליישם את זה, מבחינתי זה מבורך, ואני אשמח גם לשמוע ולקבל תמונות בפרטי, שנוכל באמת גם ללמוד מכם. מעולה, כיף לשמוע, מעולה, תודה. יש עוד שאלות? אין שאלות, מדהים. אז באמת ככה, אנחנו בזכותכם, אנחנו נצליח ככה לשמור על הסביבה מהפסולת האלקטרונית המזהמת, ונעשה גם שימוש חוזר בחומרי הגלם שמהם היא מורכבת. ממש ממש נשמח מכם, שוב פעם אני אומרת את זה, לשיתופים, אם חסר לכם משהו, אם אתם צריכות עזרה, אני וכרמית ממש, אנחנו זמינות עבורכם בכל דבר. כרמית, יש לך משהו שאת רוצה להוסיף? משהו ששכחתי? לא, אני חושבת שזו הייתה הדרכה מאוד ברורה. תודה. אנחנו נעביר לכם גם את ההקלטה, ואם אין שאלות אז אנחנו יכולים לסיים. תודה רבה. שיהיה לנו המשך יום שקט ובשורות טובות, ושיהיה לכולם בהצלחה, תשתפו אותנו, אנחנו מתות על זה. תודה רבה. תודה.